פודינג! כמה היא צריכה שם הוציאה את הגרון. מי אוכל פודינג? את אוכלת פודינג לפעמים? לא. זוכרת שהיינו קטנים, זה היה כינוח אולטימטיבי. פודינג! כן, פודינג? לא רץ. השנה היא 1978, אני אוכל בבית פודינג, לא סתם. השנה היא 1978, ולאקרנים יוצא סרט חדש בחיכובם של ארבעה שחקנים לא מוכרים. אסקימו לימון קוראים לסרט בדיעבד 40 שנה אחרי, וזה לגמרי קאלט. כבר בשבת הקרובה ישודר בשעה 12 בכאן 88 ספיישל אסקימו לימון, ובשירי סדרת הסרטים. מי שינחה את הספיישל הם העיתונאי וחוקר המוזיקה דודי פטימר, שהתארח בתוכנית. פטימר! פטימר! כחובב משפט של הסדרה, מה קורה איתך? פטימר! יחד עם מגיש התוכנית קובי מנורה, שלום דודי. שלום חברים, מה שלומכם? תשמע, הבחורה פה לוקה בשלשול מילולי קל. כן. אנחנו איתך כמובן. אתה ראית את זה? מה קרה? אהבתי, אני... מה קרה? אתה הבנת אותי? הבנת את ההומור? האמת שלא, נראה לי רק את הבנת. אתה ראית? לא, אתה לא ראית את הכתבה עכשיו של הכל הולך? רגע, שאני אסביר את זה. פודינג! כן, נו. יאללה, חברים, בואו נהיה רציניים, בואו נדבר על... בואו נהיה אסקימו לימון, שזה סופר רציני. בואו נראה רגע את קטע מאסקימו לימון. קטע שלא ראינו, אגב, עד היום. בואו נראה. אתם מוכנים? פותחת העיניים וטיפה מתרחקת ממנו. Lonely, I'm Mr. Lonely. Wish I had someone to call on the phone. אנחנו בעצם שמענו ברקע את הבמאי, נכון? זה קטע שאף פעם לא ראינו, ספר כן, לנו. כן, זה קטע שנחשף בכאן, תאגיד השידור הישראלי. הם למעשה מצאו בארכיונים שלהם, אחרי 40 שנה, קטעים ממאחורי הקלעים של הסרט הראשון. הסצנה שראינו זו הסצנה הכי שוברת לב לדעתי, שיפתח מוצא את בנצי, מוצא את מומו וענת עצמון, נילי, מחובקים יחד. ולמעשה יש פה, אם יש לנו שנייה, אני אספר אנקדוטה מעניינת על, על הסצנה הזאת. בטח. יפתח סיפר לי ש... הם צילמו את הסצנה הזאת בחמש בבוקר, בתל אביב, באזור ליד הים. כן. ובועז דוידסון החליט להשמיע את מיסטר לונלי בלייב. מה זה אומר? שמו פול ווליום רמקולים בחמש בבוקר, ויפתח הולך ככה עם לונלי מיסטר לונלי. וואו, איזה כיף לו. והשכנים התעוררו, כן. התחילו לצעוק עליהם, האמת שזה תמיד כיף לשמוע את הסיפורים מאחורי הקלעים. תגיד דודי, כחוקר מוזיקה, למה השיר ממא יוקרו לא תפס כסינגל מתוך הסרט הזה? תראה, החבר'ה הוציאו אותם כניסיון לרכב על הפרסום בגרמניה, ביפן, במדינות בחוץ לארץ שהסרט הצליח. הם קראו לעצמם The Popsicles, כאילו האסקימוסים, או... וניסו לזה כסינגל היית, אבל בוא נגיד שזה בחיים לא השתווה למקור, זה זמן אחר, מועד אחר, אבל זה גימיק חמוד. ובתוכנית של עם קובי מנורה אנחנו נשמיע את השיר הזה כמובן, ועוד המון גרסאות נדירות, גרסאות מקסימות מהפסקולים שהיא... עשית לנו חשק ואנחנו נראה את הספיישל המיוחד. דודי, אנחנו נאזין לשידור הנפלא הזה. תודה רבה. תודה רבה, אנחנו סיימנו, תודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו נתראה ביום ראשון, 17:15, בכלל, בכל יום, ב17:15 אנחנו כאן. אנחנו כאן עם כל מה שחדש בתרבות ובבידור, שיהיה סוף שבוע מצוין. ואל תשכחו, פודינג.